פה, מצד ימין לרחבל. כן, כן, מצד ימין. תתחיל לעבור לצד שני, כן. כן, פה יש על מה להתאפס, פה יש. תבוא לפה. כן, חשוך, אבל יש על מה להתאפס פה, יופי. אתה לא רוצה לשחור. תחתוך ימינה אם אתה לא רוצה לשחור. יאללה. כן, כן. שמאלה, שמאלה. אני רוצה להמשיך כאן.
וואלה, אני יודע. לא, זה בסדר. בפסיכה, כאילו, יא, קצת חוסר ביטחון.